בוקר טוב ילדים. בוקר טוב המורה. מה קורה? אני קורא. קרה מכנסיים המורה. מה קורה השנה בפורים? חברות, חברים, בקרקס נהיה אחרים, נעשה חיים נהדרים. אתה ליצן? אתה נמר. אתה לוליין. משה, חביבי תתעודד, תפסיק פה לפחד. היה שונה, היה אחר, ובוא לתפוס קצת ראש. כמעט ציפורת ראש. רוקד קנקן תירוש. לא, מה קורה השנה בפורים? חברות, חברים, בקרקס נהיה אחרים, נעשה חיים נהדרים. שים שפה ושים תחפושת צבע מסכה. תזיז את עצמך. הכל תלוי בך, אז קדימה חברים, תצאו מאחורים. כי אין שום איסורים. שמתקרב פורים. נו מה קורה השנה בפורים? מה קורה? חברות, חברים, בקרקס נהיה אחרים, נעשה חיים נהדרים.